בקבוק טבעי, אנחנו איתי בן דוד וטל גנץ, באנו לראות מה קורה הערב בסנט פטריקס דיי. מה באנו לראות מה קורה הערב? מה קורה פה הערב? מה זה כל האנשים? ככה זה סנט פטריק? בוא נלך לשאול אותם מה זה סנט פטריק ומה הם עושים פה היום. טוב, לחיים. חיים. מה אנחנו עושים פה היום? מה חוגגים? אנחנו חוגגים סנט פטריקס דיי, מה שחוגגים באירלנד וכל העולם, נראה לי, לא? מי היה סנט פטריק? גירש את העכברים מאירלנד, משהו עם חליל. זה חלילן מהמלין, כמעט. לא, סבבה. זה שגירש את כל הנחשים מאירלנד. נו בסדר, קרוב, קרוב. מה אתה עושה פה? אני באתי מאירלנד, חבר'ה. אנחנו חוגגים השנה במעל 150 נקודות ברחבי הארץ, ביחד עם פעילות כלל עולמית לקביעת שיא גינס חדש, ליום הידידותי ביותר בשנה. מעל 60,000 איש כבר עשו פלג'ינג, באטנדינג, כמו שאנחנו מכירים באפליקציה שלנו. מה שותים היום? גינס? גינס? גינס! מרפיס, גינס, אוהרס, ג'יימסון, בושמילס, מגניב. קילבגן, כמה שיותר. המטרה היא בעצם לחגוג את חג האירי עם כל המשקאות האיריים, החל מוויסקי, החל מבירות איריות, אוכל אירי, הכל מצוין, מוזיקה טובה, להקה חיה כל ערב פה. מקס תל אביב. לחיים! מה רשום לך על החולצה? זה Kiss me I'm Irish, כי הסבתא שלי מאירלנד. תודה. כמה חביות אתם מעיפים ביום כזה? לא נדבר על מספרים, אבל המון. המון, מלא. כמה זמן לוקח בדרך כלל למזוג גינס מול בירה רגילה? 119.5 שניות, זה המוזגים האמיתיים יודעים. היה מצוין, היה טוב, אנחנו נשאיר אתכם עכשיו ואנחנו נחזור פנימה להמשיך לשתות. לילה טוב. ביי. Whiskey, you're the devil, you're leading me astray. Over hills and mountains into America. You're sweet and strong and dysentery, you're spunkier than tea. Oh, whiskey, you're me darling, drunk or sober.